למה הוא מתאמץ כל כך? כנראה שמשהו הלך לו לאיבוד. כי אם כל הזמן כל מה שנותנים לו אומר אני לא רוצה, אומר אני לא רוצה, לא רוצה, כנראה שמשהו הלך לו לאיבוד, אחרת למה הוא לא רוצה שום דבר? אני חייב להבין מה הלך לו לאיבוד. אז הוא יושב, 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 הנה, אני קלטתי שהלך לו לאיבוד X. אז אני מחפש, איפה ה-X הזה? אני אסכן, איפה ה-X? אני מחפש שם. הנה שם הצד, שם מה עושה? לוקח, שם בארון, ורושם זה של X. עכשיו, מה קורה? עכשיו, אתה, אם אתה הלך לך משהו לאיבוד, אם אתה מרגיש שמשהו הלך לך לאיבוד, עכשיו אתה צריך ללכת לזה שמוצאת למחלקת אבדות. אתה הלך למחלקת אבדות, אתה אומר, תקשיב, הלך לי משהו לאיבוד, אני אומר לך, מה הלך לך לאיבוד? אתה אומר, וזה. עכשיו, מה עושים כשמישהו מגיע למחלקת אבדות? בודקים אותו אם הוא שקרן או לא. תן הוכחות, מי אמר, אולי זה לא שלך, תוך מילה. סימנים, נכון? סימנים על החיים. סימנים, נכון? כתוב, עד דראש אחיך אותו, עד שתוודא שהוא לא שקרן. רגע, אבל הוא מוכן. צריך לוודא שהוא לא שקרן. זה הבדיקה, האם הוא שקרן או לא שקרן. אם הוא לא שקרן, בוא, כך. אליעד, אם לא... רגע, רגע, אני רוצה לחדד, רגע, בוא נחדד. רגע, אני רוצה להאריך, אתה אומר, קצר. עכשיו, אם אתה לא שקרן, אתה מקבל טיפ. זה כמו נגיד לדוגמה שגנבו לך אופניים. אתה הולך למשטרה, ההורים לך אין מהגנבו לך, אוקיי, בוא ניקח אותך למחסן, תביא את האישור מה גנבו, ואז נזהה וניכנס ותיתן את הסימנים ותיקח. אבל יש כזה מה? אבל יש בזה בונוס. אם יתברר שאתה לא שקרן, ושבאמת הלך לך לאיבוד ושזה שלך, אם לך ניכנס למחסן, קח את מה שאתה רוצה. רוצה את כל המחסן? קח את כל המחסן. אבל אם אתה שקרן, גם אם יהיה כתוב שזה שלך לא יתנו לך. כי אתה לא ראוי לקבל את זה. בסדר, בסופו של דבר, מה שאתה מקפש את סיפור, אתה אומר, מה הלך לאיבוד? לכולם מה הלך משהו אחד לאיבוד. המחסן הגדול. אני דואג למה שהלך לך לאיבוד. עכשיו בוא נמשיך איתך, אנחנו עושים תחקור. רגע, אבל אם לא באים 180 יום, זה נשאר שלך. מה אני מה לעשות עם זה? אני את שלי מצאתי, עכשיו בוא נתקדם. בכל מקרה זה גם אצלי. אני מוכן לתת לך מתנה, עכשיו תסתכל. אנחנו עושים תחקור, אנחנו רוצים להבין עד כמה רצינית. כאילו, באיזה זכות שניתן לה, תראי, בעולם צריך גם כאלה שסובלים וגם כאלה שמושרים, צריך הכל, נכון? צריך בעלי חיים וצריך את הכל. עכשיו, באיזה זכות שניתן לך להיות זו שלא סובלת? צריך לבדוק, כי כולם רוצים, כולם אומרים, אני רוצה, אני רוצה, למה דווקא לך? אנחנו בודקים, לראות את הרצינים. לא משנה, מה שרצית, כל אחד ביקש משהו, נכון? עכשיו צריך להחליט למי קודם, נכון? איך נחליט למי קודם? אז בודקים את הרצינות, כמו שאתה מבקש דרכון בארצות הברית, משהו, בודקים, בוא נראה מי יותר רציני מזה, שהוא יקבל קודם, אלה שיחכו בצד בכל מקרה עם הספסוף, ואלה שישארו שם. עכשיו אנחנו בודקים, מה האינטרס שלך? אנחנו בודקים מה האינטרסים שלך, מה מניע אותך, מה את באמת רוצה. אז מה את רוצה? פשוט? אמרתי. לא, אמרת לי שזה מניעים אישיים שלך. לא מה את מוכנה להגיד לי שאת רוצה, מה את באמת רוצה. מה? לוותר על הכל? אז תוותרי על הכל. את באמת רוצה לוותר על הכל? כן, אבל אני לא... אז תוותרי. אם הייתי יכולה, הייתי עושה. מי מונע ממך? מה זה אני רוצה לוותר? פירושה, אני לא רוצה שום דבר. אז תוותרי. תגידי, אני לא רוצה שום דבר. תצמדי לרצון שלה. תגידי, אני רוצה לוותר, ולכן אני מוותרת. תצמדי לזה. אתה רוצה לוותר על הכל? תגידי, אני מוותר על הכל. לא, סגרנו את הסיפור, מה הבעיה? אני לדוגמה, אם אני עייף, אני אומר, אני מוותר על הכל, לא זה אין בעיה. מוותר על הכל, מוותר על הכל, מה הבעיה? נגיד שבאים לשדול אותך. אתה נלחם, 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 נלחם. אם אין לך כוח להילחם, תגיד לו, מוותר, כך. לא, נגמר המלחמה. זהו. מה את אומרת? מה דעתך? דעתי שאם הייתי יכולה לעשות את זה, אולי את יכולה, אבל לא, אני אגלה לך סוד. את יכולה, אבל את לא רוצה. את לא באמת רוצה לוותר על הכל. את יכולה, את לא רוצה. יותר מזה, את יכולה לוותר על הכל, אבל את רוצה לוותר על חלק מהדברים. ולכן יש דברים שאת אומרת, אני רוצה לוותר ואני מוותרת, ויש דברים שאת אומרת, אני רוצה לוותר, אני לא יכולה לוותר, אז אני לא אוותר. אני לא רוצה. את יכולה לוותר, אבל את לא באמת רוצה לוותר על הכל.
זאת אומרת, אני רוצה גם לסבול קצת, לרצות קצת, לכעוס קצת, מה, לוותר על הכל? או במילים אחרות, את מקבלת בדיוק את מה שאת רוצה. למה לך לוותר על הכל? כי את לא רוצה שיהיה משהו נגד מה שאת רוצה, נכון? נכון? למה את רוצה לוותר על הכל? עוד לא הבנו את זה, למה את רוצה לוותר על הכל? אני יודעת שברגע שאני אוותר באמת על הכל. את יודעת? אני יודעת שברגע שאני באמת אוותר. את יודעת? כן. משפטת, איך את יודעת? היית שם. קראתי את זה באיזשהו ספר. כן, גם. היית שם? כן, הצצה. הצצה, אבל נשאר שם שבוע. שבוע גם היה. שבוע, לא, אם היית רצוף שם שבוע. שבוע. שבועיים? לא. עד שבועיים. אז אני אגלה לעשות, אחרי שבועיים זה מתהפך. לכן, את לא יודעת. מה את יודעת? נכון, בשבוע הראשון זה כיף, ואחר כך זה הכי גרוע. את לא יודעת, מה את יודעת? היית שם בקושי שבוע. אני כבר יודע ש... מה אתה יודע? היית שבוע, מה אתה בשמח שבוע אתה מחליט? אוקיי, אז מה את רוצה? מה אמרנו? מה את יודעת? אתה לא רציני. אני לא רציני? אני שם שאלות רציניות, אני חייבתי, אני יודעת, איך אני יודעת? אתה יודע, ביקרתי שם שבוע. מה זה מין עושה שבוע? אשמח ביקור של שבוע, מחליטים מסקלות, אני יודעת את כל הרצונות שלי בחיים, אני מבססת על משהו שאני יודעת, שאני לא באמת יודעת אותו. זה רציני? אני לא מסכימה איתך שאני לא יודעת. כשאני אומרת שבוע, אני לא יודעת, אני אומרת שאת לא יודעת, שאלתי איך את יודעת. כן, ברצינות. שבוע? כן. אז זה היה שבוע שכן. שוויתרת על הכל? שאני יכולה להגיד שזה מה שאני רוצה. באותו שבוע ויתרת על הכל, הלך שבוע של לוותר על הכל? לא. מה היא לא אחר? כן. בפוקס קיבלתי מתנה את השבוע הזה. שמה היה בו בשבוע? היה בו... רק תראו עכשיו, היא סובלת יותר הרבה מאשר לפני כן. כמו שהיה אחד שעכשיו, שאני מכיר, שחזר... היה בטיול בחול המון זמן ונהנה וזה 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 עכשיו שחזר לארץ נכנס לדיכאון כמובן שהוא קודם כל בדיכאון לזה שהוא לא בחופש הדבר שני הוא גם בדיכאון עכשיו שהוא לא רק מאמין ששם המחירים יותר זולים הוא גם ראה שהם יותר זולים עכשיו הוא כל יום היה יוצא פה למסעדות לזה וזה עכשיו מה זה בדיכאון? כי הוא יודע שעל אותו דבר מרוויחים עליו פה עכשיו פי 10 משם ועכשיו מצנזר את עצמו זאת אומרת היא חשבה שנתנו לה במתנה ליהנות היא לא קלטה שהמתנה הזאת דפקה אותה. כי מאותו רגע שנתנו לה את המתנה הזאת עד עכשיו, היא רק מדמיינת את זה עוד פעם. זה כמו נראו לך את הסוכריה ולקחו לך, ואת עד עכשיו רוצה את זה, דבר על אדוני מתנה. לא מתנה, נתנו לך עונש. הראו לך מה אין לך. רוצה להגיד משהו? כן. לגבי הביטור על הכל. גם מהשיחות, לא משנה. עצם זה שאתה אומר משהו, עצם זה שאתה רוצה לוותר על משהו, אתה לא מוכן לוותר על מה שאתה חושב אפילו, הממון הזה. תכף, תכף, בסדר? תכף, כמה דקות סיימנו. נדבר על האידיוט, על כל זה שבן אדם שאומר, הוא רוצה לוותר על הכל, על המחשבה, על הדברים, על האידיוט שלנו. תן לי שנייה לסיים, סגלי. אם את רוצה לוותר על הכל, בלי שום סיבה, בלי שום סיבה, זה מה שאת רוצה, בלי שום סיבה נוספת, אז אם אין לך באמת סיבה, למה את רוצה לוותר על הכל, אז מה אכפת לך אם אני לוותרת או לא? אם יש לך סיבה, אז את לא באמת רוצה את זה. אם יש לך סיבה למה את רוצה לוותר על הכל, אז את לא באמת רוצה לוותר על הכל, את רוצה משהו אחר. ואם אין לך סיבה למה את רוצה לוותר על הכל, אז מה אכפת לך? הבנת? כאילו, אם בסוף הייתה מגיעה איתי, אין לי מיכל סיבה למה אני רוצה לוותר על הכל, אז מה אכפת לך? לא תקבלי את זה. לא, יש לי סיבה, את לא רוצה לוותר על הכל. פרדוקס. וזה פרדוקס, ולכן אין לו פתרון. ונמשיך.